ערב שבת קודש, דף יומי, מסכת יבמות, דף י"ב, הדף של שבת. כאן שנה רבי לא ישפוך אדם מי בורו ואחרים צריכים להם. מה פירוש הדבר? שאדם יש לו מים, לא ישפוך אותם כשאחרים יכולים ליהנות מזה. אז אם כן, מה בהקשר שלנו? אם לאדם יש אפשרות לייבם אחת מכמה נשים, או לחלוץ לאחת מכמה נשים, אז מוטב שיחלוץ לאחת שהיא בלאו הכי פסולה. כיוון שאין לך שום מפסד מזה, אתה לא מפסיד מזה, שום דבר. ולכן, למה שתחלוץ למישהי אחרת, ואז יהיה שתי פסולות בעולם? אתה יכול לקחת אותה, את אותה אחת שכבר בלאו הכי פסולה, נניח לכהונה, ותחזור ותחלוץ אותה, ועל ידי כך אתה בעצם לא גרמת לשום רעה לאף אדם. זה ההדרכה שרבי לימד. לכאורה ההדרכה הזאת כבר כתובה בגמרא שאומרת כופים על מידת סדום. וכך באמת המאירי כותב שכופים על מידת סדום, שזאת סוגיה במסכת בבא בתרא וגם במסכת בבא קמא. אז לכאורה, מה החידוש כאן? אנחנו יודעים שכופים על מידת סדום. החידוש הוא בזה שלמרות שכאן החשש הוא רחוק. הרי כדי שאתה תפגע במישהו, צריך שהיא תצא עם כהן. מי אמר שהיא תצא עם כהן? אולי היא תצא, אולי היא לא תצא עם כהן. אז במילה היה מקום לבוא ולומר שכופים עמידת סדום זה רק במקום שבו ההזק הוא ודאי. אבל מקום שבו ההזק הוא רק אופציה, זה לא, על זה לא אומרים כופים עמידת סדום. אומר המאירי, כשאדם יכול להיזהר שלא להרבות פסול והזק לבריות, יעשה. זאת אומרת שאדם צריך לעשות כל השתדלות לחשב את מעשיו כדי שיבדוק שממנו לא יבוא היזק לאחרים. לא רק שלא יבוא היזק לאחרים, יהיו מהפוסקים שבאו ואמרו, ככה מספרים בשם רב אהרון קוטלר, שאדם לקח מונית ואמר לנהג מונית, ככה מספרים רב אהרון קוטלר, שאמר לנהג מונית, אתה תאסוף כל טרמפיסט שאני אבקש ממך בדרך, כי לא יכול להיות, על פי אותו יסוד, שלא ישפוך אדם מי בורו ואחרים זקוקים לו. יש לך אוטו, אתה נוסע איתו, למה שלא תיקח אחרים? השאלה היא, עד כמה מדובר כאן בהמלצה, באיזושהי הנחיה מידותית, או שיש כאן גם איזושהי אמירה הלכתית יותר משמעותית. בבית שמואל כותב, שאם אדם חלץ לקשרה, מנדים אותו. ואם יתרו בו על זה, אפילו מלכים אותו. עכשיו, זה כבר חידוש עצום. שעל הדרכה מידותית כזאת, אפילו ילקו אותו. אבל באמת יש פוסקים אחרים שחולקים על הבית שמואל, ואומרים שזה רק עצה טובה. גמרא שנייה שאיתה אנחנו, אותה אנחנו פוגשים בדף שלנו, בדף י"ב עמוד ב', והיא נוגעת לנושא של שימוש במוח. השאלה, אחת השאלות שעולות מתוך הסוגיה, זה באיזה מידה מותר לאדם, מותר לאישה להשתמש בעצם באמצעי מניעה. וכאן צריך להקדים אולי הרבה הקדמות כדי לבאר כמה מהדברים שעולים מתוך הסוגיה. עוד לפני כן, אולי בסוגיה של האמצעי מניעה אולי נדון בהמשך, אבל בינתיים אני רוצה רק לדון בשאלה שחכמים אמרו שיכולות לשמש במוח, התירו לשמש במוח לקטנה, למרות שלכאורה יש בזה סכנה, ורחמים אומרים, מן השמיים ירחמו, שנאמר, שומר פתאים השם. מה זאת אומרת שומר פתאים השם? שואל הריטווה, שואל שואלים אחרים. זה סכנת נפשות, איך אתה מתיר להם לשמש? הרי זה אסור, איך סומכים על הנס? צריך לומר שכמובן ששומר פתאים השם, זה לא דבר שאנחנו היינו משתמשים בו במקום שבו זאת הייתה סכנה ברורה. אלא כנראה מדובר בחשש רחוק לסכנה. יש לזה נפקמינה עצומה לגבי המון דברים שאנחנו עושים. נניח אדם, אחת השאלות לגבי אישון, אחת השאלות לגבי שתיית קולה, לגבי כל מיני דברים שיכול להיות שגורמים איזשהו נזק מצטבר, האם אפשר להגיד שהלכתית אסור לעשות אותם, כיוון שאדם שעושה אותם עובר על איסור לא תעמוד על דם רעך או איסור לא תרצח. עכשיו זה כמובן לא נכון, כיוון שלפי זה יהיה אסור לנסוע באוטו, כמעט יהיה אסור לעשות שום דבר, כי סטטיסטית נוכל להראות
איך שיש רמת סיכון גבוהה יותר בהתנהגות מסוימת מאשר בהתנהגות אחרת. לכן, מה שמגדיר האם באמת זה איסור סכנת נפשות או לא, זה כמה באמת בני אדם מתחשבים בסכנה הזאת. ולכן, שומר פתאים השם, מן השמיים ירחמו. בדברים שהעולם לא מקפיד עליהם, אז ממילא אלה דברים שכנראה הקדוש ברוך הוא מנהיג על פיהם את העולם, וממילא מאפשר לנו לקחת את הסיכונים האלה. זה כמובן הגדרות מאוד דקיקות, מתי זה ייחשב כסיכון, מתי לא, אבל זה הרעיון שעומד מאחורי הדברים. שלום שלום ושבת שלום.